מעבר לזה הוא נותן עוד שירות לאלפי תושבים באשקלון ששוכרים פה את המקום להופעות כאלה ואחרות, והתקנו באמת מערכת שהיא מערכת טלפונים חכמה שיודעת להגיד לאחראי פה בכל רגע נתון כמה שיחות יש בהמתנה, מה העומס שיש על הקווים, מי מהנציגים נמצא מחוץ למערכת, במידה ובן אדם אין לו זמן לחכות, אוטומטית המערכת יודעת לזהות מאיזה מספר הוא התקשר והיא חוזרת אליו מיד שהמוקדן מתפנה. ודבר נוסף שאנחנו מכניסים עכשיו בשנה הזאת שהיא השנה ה-15, זה באמת לגרום לאנשים לקבל חוויית שירות מסוג אחר. למעשה הממשק שלהם עם העובדים של ההיכל יכול להיות ממשק מינימלי. המערכת הזאת תדע לתת לכל בן אדם בבית עם המחשב שלו את האפשרות לבחור את הכיסא בהיכל התרבות, להזמין את הכרטיס, לשלם דרך האינטרנט, להדפיס את הכרטיס שלו גם בבית, וככה יגיע הלקוח עם הכרטיס, עם ברקוד, הוא לא יעמוד בתור, הוא מיד ייכנס, הדייל בכניסה יסרוק את הכרטיס והוא יכול להיכנס. כמובן שעדיין הכוח אדם פה יישאר, למטרות של שינויים וטיפול כזה או אחר, יש דברים שאין להם תחליף. המחשבים לא יכולים להחליף בכל הדברים את בני האדם. מעבר לזה, הקמפיין של ה-15 שנה, אני חושב שהוא הולך להיות קמפיין מאוד מיוחד. אני לא אגלה לכם בדיוק מה הוא מכיל, כדי להשאיר באמת את זה את אלמנט ההפתעה, אבל הוא קמפיין שמעולם לא נראה כמותו באחד התרבות. ואני לא מדבר על אמצעי המדיה, אני מדבר על החשיבה, אני מדבר על החשיבה שהושקעה בו, על הטיזרים שיש בו, שהוא באמת קמפיין שיגרום לדעתי לנו, להיכל התרבות בפרט, להגדיל את מכסת המנויים בצורה משמעותית, וגם את הלקוחות המזדמנים שיש לנו בהיכל גם כן להגדיל בצורה משמעותית. מעבר לזה, אני אעביר את זכות הדיבור לרותם על מנת שיתמקד יותר ברפרטואר שמתוכנן בשנה הזאת, ולאחר מכן, כפי שציינתי, אנחנו נמשיך בשאלות. טוב, שלום לכולם, שמח להכיר אתכם. אנחנו יוצאים לדרך בעצם, כפי שגלעד אמר, בעונת ה-15 של היכל התרבות אשקלון. קודם כל, כמה מילים על ההיכל. אז אני חושב שזו זכות גדולה בשבילי להיות פה בעונת ה-15. אני חושב שב-15 שנותיו, כפי שציינתי, גם בחוברת ההרשמה שאנחנו מפיצים אותה בימים אלה למינויים שלנו, ובהמשך גם מפיץ את זה בכל בית בעיר, ב-15 שנותיו היכל התרבות באשקלון בהחלט רשם פרק חשוב בהיסטוריה של עולם התרבות בארץ, וזו הזדמנות להגיד גם תודה לקהל המנויים שלנו, על המסור שמגיע ערב ערב וממלא את האולמות. אז קצת מילה על הרפרטואר. את עונת המנויים החדשה שלנו אנחנו הולכים לפתוח עם ההצגה "החברות הכי טובות". ההצגה הזו זה קופרודוקציה, שיתוף פעולה בין שתי תיאטראות, הקאמרי ובית לסין. ההצגה עולה בימים אלה בתיאטרון הקאמרי, בהשתתפות מאיה דגן וצריק וינו אלעד ויעל לבנטל. ההצגה היא למעשה עלתה בעבר על בימת הקאמרי לפני כ-15 שנה אפרופו. הם עשו לה עיבוד חדש ועדכני, ואנחנו מביאים את זה, פותחים את העונה הזו עם ההצגה הזו במיוחד, כי מי שכתבה את ההצגה הזו הוא ענת גוף, שנערכה לעולמה לפני כחודש, וזו ההזדמנות שלנו כהיכל להוקיר לה וכמובן לזכור את שמה ולהנציח את שמה דרך אותו מחזמר גם עלינו לאחד. להבדיל, מחזמר המותף שהתארח אצלנו זה מחזמר איש חסיד היה של התיאטרון הבימה יחד עם תיאטרון חיפה. הוא יותר פונה לקהל, נקרא לו יותר יותר החשכונות, זה יותר קהל עממי, זה את אמרת. אז איש חסיד היה זה פונה לקהל קצת אחר, אז ככה שיש לנו איזון גם בין זה וגם בין זה. בנוסף, התארחו פה גם הצגות החדשות אז בפראג, הצגה של בית לפין שעולה בקרוב, הצגות של התיאטרון הלאומי, גם רעב ותחרה, קיזוז קומדיה של תיאטרון הקאמרי. עכשיו, דברים מיוחדים שאנחנו עושים בעונת ה-15, קודם כל בחודשיים הראשונים של תחילת ההרשמה, אנחנו למעשה מעניקים מארז הטבות
יוקרתי בסך 450 שקלים לכל אותם מנויים שמצטרפים לעונה החדשה, ולאותם מנויים שהרכשו מנוי לעונה החדשה. כשאני אומר מארז הטבות של 450 שקלים, זה כולל בתוכה הצגה שמינית מתנה שאנחנו מעניקים כמתנה ללקוחות שלנו לעונת ה-15. זאת אומרת, מנוי שרוכש מנוי לשבע הצגות אצלנו מקבל הצגה שמינית נוספת מתנה, מתנת האחד. ובנוסף הגענו לשיתופי פעולה עם סטימצקי ועם חמי יואב ועם מסעדת קיצ'ן, שכל אחד מקבל שם הטבה. בקיצ'ן זה ארוחה 1+1, חמי יואב הטבות לטיפולים שם, וסטימצקי זה יש רשימת רבי מכר שכל מנויי היכל התרבות יזכו לקבל אותם בהנחה משמעותית. הסך הכספי, כמו שאמרתי, לכל אותם נרשמים אלינו לאחד, מגיע ל-450 שקלים, וזו הטבה יפה מאוד לאותם, לקהל המנויים שלנו. מעבר לכך, גילת ציין את תוכנת הכרטיסים, שזה מבחינתנו הולך להיות מהפכה בתחום השירות שאנחנו מעניקים ללקוחות שלנו. כלומר, זה הסוף לעמידה, אני מניח שכולכם ביקרתם מתישהו בהיכל התרבות, אז למעשה נגמר עידן העמידה בתור כשאתם מגיעים להיכל ואתם צריכים, רוצים לקבל את הכרטיסים שלכם ועם הכרטיס להיכנס פנימה לאולם. למעשה פה זה תם עידן העמידה בתור, אנחנו קוראים לו. אתם יכולים מהבית להדפיס את הכרטיס ולהגיע להיכל ופשוט להיכנס עם הכרטיס שאתם מדפיסים בבית לתוך היכל התרבות. זה לא קיים הדבר הזה בכל היכלי התרבות בארץ. אני יכול להגיד לכם שזה קיים אולי בשלושה ארבעה מוקדים, ואני שמח לבשר שאנחנו בהחלט פה בהיכל התרבות רכשנו את המערכת הזאת גם אלינו, ואנחנו מביאים את זה שוב פעם מתוך מטרה להביא את הקהל שלנו, לתת לו שירות הרבה יותר טוב, הרבה יותר מקצועי ממה שנתנו בעבר. אז גם תוכנת כרטיסים, אתר האינטרנט של ההיכל גם עובר שדרוג בימים אלה, בימים הקרובים האתר החדש שלנו יעלה לאוויר. באתר החדש גם יוכלו לרכוש, כמו שאמרתי, כרטיסים למופעים השונים, ודרך האתר החדש כבר יוכלו לרכוש מנויים גם לעונה החדשה דרך אתר האינטרנט החדש שלנו. שוב פעם, הכל במטרה לגרום לקהל המנויים שלנו את הנגישות הזו, שאולי כיום היא פחות, אנחנו פחות יכולים לאפשר את זה. דבר נוסף, מבחינת הרפרטואר שלא ציינתי, אנחנו, אם בעבר היינו 5 סדרות ושתי הצגות בחירה, שהיינו נותנים 5 הצגות קבועות, גם בעונה הנוכחית וגם בעונה הבאה אנחנו ממשיכים באותו קו מסורת, שזה אומר שאנחנו לוקחים גם את הצגות המנוי הקבועות שלנו ואנחנו מפצלים אותן למספר הצגות נוספות, באמת מתוך ראייה ומתוך מחשבה שהלקוח שלנו שמגיע לכאן יכול לבחור איזה הצגות שהוא רוצה, ולא אני כהיכל אומר ללקוח שלי אתה תראה הצגה א', ב', ג', אלא גם בתוך סל ההצגות הקבועות שאני מעניק ללקוחות שלי, הם יכולים לבחור ולהרכיב עבורם את חבילת המנוי המנצחת עבורם. זאת אומרת שאם מנוי יותר מתחבר לבידור, אז הוא יוכל לבחור את ההצגות היותר בידוריות עבורו. כמובן כל ההצגות מאושרות על ידינו ועוברות את ועדת הרפרטואר שלנו, מאושרות על ידי תרבות ישראל שאנחנו עובדים עימן, והצגות רפרטואריות כמובן של התיאטראות המובילים. זה ככה פחות או יותר הרגל אחת על עונת ה-15, אנחנו מתרגשים.